ברגע שאנחנו מסיימים את הלימודים האקדמיים, מקום העבודה זה בסופו של דבר המקום העיקרי שבו אנחנו פוגשים אנשים חדשים, ומטבע הדברים צמחים שם יהיו לו רומנים ומערכות יחסים. על הלגיטימציה של המערכות יחסים שעלולות לצמח במקומות האלה או עשויות, אנחנו יכולים לדבר עם עורך דין ודוקטור עמית קורביץ' שמוכר לדיני עבודה, אז תודה רבה שאתה מתארח אצלנו באסקימו. תודה, תודה שי. בשמחה. אז המקרה המסובך יותר כאן זה הבוס, יחסי בוס ומעבידה, ככה אם אנחנו לוקחים איזשהו ז'רגון שוביניסטי משהו, אבל אני רוצה שנייה להתחיל במקומות נמוכים יותר. על מערכות יחסים בין עמיתים לעבודה, האם במסגרת הזו שהיא הוריזונטלית, שהיא אופקית, שאין יחסי מרות, או לפחות לכאורה, שולטים איזשהו שהם דינים שמגבילים אותנו, או שכאן זה רק הפסיכולוגיה שלנו שאמורה להוות לנו שיקול? שולטים דינים, אבל מצומצמים מאשר אם מדובר בבוס שאז יש יחסי מרות, כשאתה מדבר על קולגה אז אין יחסי מרות, ואז בכלל באמת רומן בהסכמה עשוי לחשב למותר, בהתחשב בככה בנקודות הבאות, אחד שבאמת עשוי לחשב למותר. עשוי לחשב למותר. אז אני, כן, אז זה מעיד על איזה מגבלה כזו או אחרת, אני מניח. נכון, כי זה, אני אגיד לך איפה זה יכול לגלוש ולהסתבך. זה יכול לגלוש עם טענה אפשרית של עובד או עובדת אחרת על אפליה עקיפה. שאומרים, העובדה שגם אם יש אומן בהסכמה, עדיין הסביבת עבודה לא ניטרלית. אז זה למשל הסתבכות אחת, הסתבכות שנייה, זה בעצם הגדרת יחסי מרות, לאו דווקא כיחסים ישירים. לפעמים גם מישהו שהוא בוס אבל לא שלי, או מישהו שיכול להיות כזה, יכול לחשב כבעל יחסי מרות, למרות שהוא לא הבוס הישיר של אותו עובד. אז זה למשל הסתבכות אפשרית. עכשיו, כאן ההבחנה היא חשובה. האם הוא יכול, השאלה, האם הוא יכול להיות בוס, היא שאלה קריטית ותנאי בלעדיו אין או לא? כי לצורך העניין, יועץ המשפטי של החברה ועובדת או עובד במחלקת השיווק. אין שום סיכוי בעולם שזה יעבוד תחת זה, אבל יחד עם זאת יש ליועץ המשפטי מעמד נכבד שאי אפשר לשלול אותו. אז השאלה לכן, האם כאן גם זה... לכן זה יחסי מרות. זאת אומרת, אלה לא יחסים של קולגות, אלה נחשבים יחסי מרות. מהטעם שהוא יכול להחליט, והוא בפועל גם מחליט בענייניי, ולכן למשל זה יחשב כיחסי מרות שהם אסורים מהפעם הראשונה. שני הסייגים הנוספים... זה מישהו שלא יכול להכריע בענייניי. כלומר, עובד בכיר בחברה שפשוט נמצא באגף נפרד לחלוטין ממני, אין שום סיכוי בעולם שאני אעבוד תחתיו והוא יעבוד מעליי, אבל בכל זאת אתה אומר, בגלל שהוא בכיר בחברה, יש כאן יחסי מרות מתוקף הסמכויות האדמיניסטרטיביות לצורך העניין, הסמכויות העסקיות, שזה מוחז וזה אינו. כן, אז התשובה היא כן, okay. אלה חשבו יחסי מרות, כן. ההגדרה של יחסי מרות היא באמת מאוד רחבה לעניינים האלה. שני הנסיבות הנוספות שרומן שכזה יכול להסתבך ולחשב כאסור, הם א', בקשר לתוכן של הדברים או לתוכן של ההתנהגות, כי הטרדה מינית נחשבת כאסורה או התנהגות מסוימת יכולה לחשב כהטרדה מינית גם כשאין יחסי מרות, תלוי בתוכן של ההתקשרות. זאת אומרת, מספיק שבנקודה כלשהי עתידית, אחד הצדדים לא רק יסרב אלא ישתמש נגיד בלשון פוגענית וכו', החוק פה הוא באמת מגדיר למשל התייחסות מבזה או התייחסות שהיא מינית וכו', זה יחשב הטרדה מינית גם בין קולגות וגם מהפעם הראשונה, וגם... אז נאשר את הקו, אנחנו מדברים כאן יחסי מרות, פריזמה של הטרדה מינית, זה חשוב לומר, זה מה שעומד בעצם כאיום כאן בנוגע לחוקים או לדינים ששולטים ביחסים בין אישיים במקום העבודה, ומה שאתה אומר זה שברגע שיש הטרדה מינית גופה כמו שהיא מתוארת בכל מקום אחר, אז גם מקום העבודה היא אסורה, אבל לצורך העניין יכולה להיות גם מסגרת התנדבותית או מסגרת אחרת. אני רוצה שנתמקד דווקא עכשיו במה שקרוך ביחסים של בין מעסיק לעובד או בין כפוף לנכפף. איפה כאן יש, אם קיימת בכלל אגב אפשרות, יכול להיות שזה גם תשובה,
לקיום של מערכות יחסים בין אישיות. אז זהו, פה האיסור בחוק, מכוח החוק למניעת הטרדה מינית מ-1998, פה האיסור הוא גורף והוא בעצם כמעט מוחלט, זאת אומרת, ברגע שיש יחסים היררכיים כאלה, אז כבר מהפעם הראשונה הטרדה תחשב כהתנהגות מסוימת תחשב כהטרדה מינית. גם פה, גם להטרדה מינית ההגדרה היא רחבה, גם למשל שומרי מסך פוגעניים, אני שומר מסך עם איזו תמונה שאני רוצה, ועובד אחר נחשף לזה, חשב כהטרדה מינית. גם עם הודעות קופצות באינטרנט, וכשהוא ישב בכיסא שלי ביום שלא הייתי ונחשף לחומר הזה, גם זה חשב כהטרדה מינית. פה באמת הפסיקה, עדיין אנחנו בתקופה שלא עושה זה סכות. אבל חשוב לי להתמקד בנושא של הבוס. לפי מה שאתה אומר, בוס ועובדת, או בוסית ועובד, לא יכולים לקיים יחסים בין אישיים כל עוד שניהם מועסקים על ידי אותו מעסיק. בכדי שהוא בכלל יוכל להציע לה לצורך העניין לצאת לדייט, הוא צריך להתפטר. נכון. אפילו לא בלצאת לדייט, זאת אומרת, יכולות להיות אמירות שהם יחשבו כהטרדה מינית, למשל, שיחות טלפון בשעות לא קונבנציונליות, בוס שמבקש מעובד או עובדת שלו לעדכן אותו כל יום בחצות, מה היה בעבודה, גם, או איך הסתיים היום, אז בעצם השעה החריגה זה חשב כהטרדה מינית, גם אמירות והזמנות שהן לא מיניות במהותן, סרט, מסעדה, טיול, מילוי, טרמפ, אפילו אלה עשויים לחשב כהטרדה מינית. פה באמת החוק והפסיקה, יותר הפסיקה בעצם מאשר החוק, הם מאוד חד משמעיים. בסדר גמור. תודה לך. תודה.